שמות, פרק למד ב' ויר העם, כי בושש משה לרדת מן ההר, ויקהל העם על אהרון, ויאמרו אליו, קום, עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה, האיש אשר העלנו מארץ מצרים, לא ידענו מהיה לו. ויאמר עליהם אהרון, פרקו נזמי הזהב אשר באוזני נשיכם, בניכם ובנותיכם, והביאו אליי. ויתפרקו כל העם את נזמי הזהב אשר באוזניהם, ויביאו אל אהרון. ויקח מידם, ויצר אותו בחרת, ויעשהו עגל מסכה. ויאמרו, אלה אלוהיך ישראל, אשר העלוך מארץ מצרים. ויר אהרון, ויבן מזבח לפניו. ויקרא אהרון ויומר, חג לאדוני מחר. וישכימו ממחרת, ויעלו עולות, ויגישו שלמים. וישב העם לאכול ושתו, ויקומו לצחק. וידבר אדוני אל משה, לך רד, כי שיחת עמך אשר העלית מארץ מצרים. סרו מהר מן הדרך אשר ציוויתים, עשו להם עגל מסכה, וישתחוו לו, ויזבחו לו, ויאמרו, אלה אלוהיך ישראל, אשר העלוך מארץ מצרים. ויאמר אדוני אל משה, ראיתי את העם הזה, והנה עם קשה עורף הוא, ואתה הניחה לי, ואיחר אפי בהם, ואחלם, ואעשה אותך לגוי גדול. ויחל משה את פני אדוני אלוהיו, ויאמר, למה אדוני יחרה אבך בעמך, אשר הוצאת מארץ מצרים בכוח גדול וביד חזקה? למה יאמרו מצרים לאמור, ברעה הוציאם, להרוג אותם בהרים ולחלותם מעל פני האדמה? שוב מחרון אפיך, וינחם על הרעה לעמך. זכור לאברהם, ליצחק ולישראל עבדיך, אשר נשבעת להם בך, ותדבר עליהם, הרבה את זרעכם ככוכבי השמיים, וכל הארץ הזאת אשר אמרתי אתן לזרעכם, ונחלו לעולם. וינחם אדוני על הרעה אשר דיבר לעשות לעמו. ויפן וירד משה מן ההר, ושני לוחות העדות בידו, לוחות כתובים משני עבריהם, מזה ומזה הם כתובים, והלוחות מעשה אלוהים המה, והמכתב, מכתב אלוהים הוא, חרות על הלוחות. וישמע יהושע את כל העם ברעו, ויומר אל משה, כל מלחמה במחנה. ויומר, אין כל ענות גבורה, ואין כל ענות חלושה, כל ענות אנוכי שומע. והיא, כאשר קרב אל המחנה, ויר את העגל ומחולות, ויחר אף משה, וישלך מידיו את הלוחות, וישבר אותם תחת ההר. ויקח את העגל אשר עשו, וישרוף באש, ויתחן עד אשר דק, וייזר על פני המים, וישק את בני ישראל. ויומר משה אל אהרון, מה עשה לך העם הזה, כי הבאת עליו חטאה גדולה? ויומר אהרון, אל ייחר אף אדוני, אתה ידעת את העם, כי ורהו. ויאמרו לי, עשה לנו אלוהים, אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש, אשר העלנו מארץ מצרים, לא ידענו מהיה לו. ואומר להם, למי זהב? התפרקו, ויתנו לי, ואשליחהו באש, ויצא העגל הזה. ויר משה את העם, כי פרועהו, כי פרעו אהרון לשמצה בקמיהם. ויעמוד משה בשער המחנה, ויומר, מי לאדוני אליי? ויאספו אליו כל בני לוי, ויומר להם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, שימו איש חרבו על ירחו, עברו ושובו משער לשער במחנה, וירגו איש את אחיו, ואיש את רעהו, ואיש את קרובו. ויעשו בני לוי כדבר משה, ויפול מן העם ביום ההוא כ3,000 איש. ויומר משה, מילאו ידכם היום לאדוני, כי איש בבנו ובאחיו, ולתת עליכם היום ברכה. והיא ממחרת, ויומר משה אל העם.
אתם חטאתם חטאה גדולה, ואתה אעלה אל אדוני, אולי אכפרה בעד חטאתכם. וישוב משה אל אדוני, ויאמר, אנא, חטא העם הזה חטאה גדולה, ויעשו להם אלוהי זהב. ואתה, אם תישא חטאתם, ואם עין, מכני נא מספרך אשר כתבת. ויאמר אדוני אל משה, מי אשר חטא לי, אמחנו מספרי. ואתה, לך נחה את העם אל אשר דיברתי לך. הנה מלאכי ילך לפניך, וביום פוקדי ופקדתי עליהם חטאתם. ויגוף אדוני את העם על אשר עשו את העגל אשר עשה אהרון.